שמישהו קם בבוקר, מסתכל על עצמו במראה, יש כאלה שהם נשקלים כל יום, שאני חושב שזו טעות פטאלית להישקל כל יום, כמובן להישקל פעם בשבוע, למי שבעניין של לרדת במשקל, אבל וואלה, מישהו נשקל כל יום, רואה את עצמו במראה, והוא רואה שהוא לא משתנה. הוא רואה שהוא לא משתנה, ואז הוא מתבאס. זה באסה ללכת לאימון, שאתה מצפה למשהו, וזה לא קורה. לעומת זאת, אם הם רגע יזיזו את זה הצידה, ייהנו באמת מהאימונים, ייהנו מהתהליך, לא יכניסו את עצמם לתחרות הזאת. וואלה. נכון. הבן אדם במוטיבציה. הבן אדם לא מוריד לעצמו את המוטיבציה. וזה משהו מדהים, כאילו, שקורה. זה מדהים. גם בכל מה שאמרת, יש משהו על תכנונים, כמו שאומרים, תוך כמה זמן. אני מתכנן משהו, אני רוצה אותו ב-X זמן. נכון. עכשיו, משהו שהבנתי בימים האחרונים עם הדבר הזה שנקרא תכנונים ותוכניות, לפחות במקום שלי, זה לתכנן דברים, זה משמעותי וזה אפילו קריטי. חייב שתהיה לנו תוכנית פעולה. מה? היא עובדת. תלחץ על העיגול השחור. נחתוך את זה. כן. לא, על העיגול השחור הגדול. בזמנים מסוימים. לתכנן דברים זה דבר משמעותי, ולתכנן דברים זה דבר שהוא קריטי. חייב שתהיה לנו תוכנית פעולה, אבל גם חייב להבין שכל דבר שנעשה אף פעם לא יקרה בדיוק כמו שתכננו אותו, וכנראה שהוא גם לא יהיה קרוב. עכשיו, לדעתי לרוב זה טוב, כי זה הופך את זה להרבה יותר מעניין. כמו נגיד סרט, עכשיו אתה תראה סרט, יש גיבור, הוא מתכנן דברים, הם לא קוראים כמו שהוא מתכנן. אם הם היו קוראים כמו שהוא מתכנן, לא היית רואה את הסרט, היית מעביר, היית פורש. למה אני אומר את זה? אני אתן דוגמה, אני מודה שבשנה הראשונה על העסק שלי, שזה עסק מתחיל, ואני אכנה איתכם שבגלל שהמוצר שלי ייחודי, ואני גם לא בן אדם שבא מעולם העסקים, אז לוקח זמן עד שמתפתחים, אומר את זה הכי פתוח. ושילבתי עבודה בבית ספר, לימדתי שם התפתחות אישית, והתכנון שלי, בהתחלה לימדתי היסטוריה, עשיתי הכשרה מסוימת, ובהתחלה לימדתי אותם היסטוריה. להשלמת הכנסה בעיקר. התכנון שלי היה לבוא ל3 חודשים, אוקטובר עד סוף נובמבר או תחילת דצמבר, ולעוף משם. לפני שבוע אני אומר לסגן מנהל שם, תקשיב לי טוב. אם אתה לא מחזיר אותי ליום בשבוע, אתה מפריד אותי מהאחים הקטנים שלי. תכננתי ללמד אותם 3 חודשים ולעוף. עכשיו הבנת? כן. אני מרגיש שאני לא יכול לעזוב אותם. אתה כאילו נקשרת אליהם ממש. נקשרתי אליהם ברמות ועזרתי להם לשנות את החיים שלהם, והם עזרו לי בלי לנסות. מילדים יש הכי הרבה ללמוד, אגב. מילדים, זה מדהים, זה כל כך נכון. זהו, מילדים יש הכי הרבה ללמוד. ילדים, התמימות שלהם, הרמת דמיון שלהם. אתה יודע, כשאנחנו מתבגרים, אנחנו תמיד מציבים לעצמנו דילמות, תמיד מציבים 2 אופציות, אולי 3 במקרה הטוב, ותמיד חושבים שאנחנו צריכים לשבור את הקיר כדי לעבור אותו. ואנחנו מקלקלים את הילדים, כי אנחנו המודל לחיקוי שלהם. ילדים יכולים למצוא לך 20 דרכים שונות. אנשים לא מבינים כמה משמעותי, גם החינוך, אין בעיה, אבל ללמוד מהילדים לא פחות ממה שהם לומדים ממך. דיברתי על תכנונים וגם הגעתי לזה, אבל תכנונים אף פעם לא יהיו כמו שתכננו, ולדעתי זה גם מה שיפה. ולדעתי גם, ממה שגם שלחתי לך בהודעה, אני לא יודע אם קראת או לא, הבנתי שלפחות בגישה שלי, כן, הספר. לא להתאמץ יותר מדי. סיפור שזה מהתורה הסינית של הטאו, שמבוססת בעיקר על היהדות, אגב, חוכמת המזרח הרחוק. כששותלים שתיל באדמה ומשקים אותה, העץ יגדל ויהיה פורח בקצב שלו, בלי שהמים יתעייפו ובלי שהאדמה תיאבק. זה נכון כנראה גם לגבינו, לדעתי לפחות. נכון. בעצם... לגבי התקדמות בכושר וגוף. לגבי הכל, באמת. יכול להגיד לך את זה גם מהבחינה העסקית, וגם מהבחינה של האימונים. כשבאמת, עוד פעם, אתה רגע עושה את הדברים יותר ברוגע, ולא מכניס את עצמך לאיזה לחץ מסוים, אז פתאום כל הדברים מתחילים להסתדר. פתאום כל הדברים מתחילים אחד אחרי השני להגיע. וגם אני, כשאני עסק עצמאי, יש המון לחצים. זה לטפל בכל הלקוחות, לכתוב אימונים,
לדאוג להם. בעזרת השם אני בדיוק נמצא בחיפושי מקום לפתוח את הסטודיו לקליסטניקס הראשון בחולון, דרך אגב. נדיר. וזה המון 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 עבודה מאחורי הקלעים. זה המון המון עבודה. ואיפה עוד לדאוג לאימונים שלי? ואיפה עוד החיים הפרטיים שלי? אתה מבין? זה המון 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 עבודה. מי כמוך יודע את זה גם בתור בעל עסק עצמאי. אבל זה הרבתקה. איפשהו אני אוהב את זה. אני תמיד הייתי בן אדם שהוא עצמאי, ואני נהנה באמת מהיצירה הזאת, מזה שאני מרים משהו מאפס, וזה הבייבי שלי. באמת. לעסק שלי קראתי סטמינה פיט. סטמינה, הפירוש של זה התמדה. זה בא מהמקור, מהמילה סטמין בלטינית. ולמה התמדה? כי אני באמת מאמין שהטיפ הכי גדול שאפשר להביא למישהו, גם אם זה מבחינת האימונים, וגם אם זה מבחינת החיים האישיים, בעצם להכל. להכל זה להתמיד. אם יש לך את הדרך שלך, ואתה מרגיש עם הדרך שלך הכי בנוח, ואתה ממשיך איתה, ויהיו המון ויהיו המון נפילות והמון מכשולים, אבל אם אתה מתמיד בסופו של דבר, אתה מצליח להגיע אליה. וככה זה גם מהתחום אימונים שאני מאמן בו, שזה הקליסטניקס, שזה, אתה יודע, אני לא יודע למי שמכיר, קליסטניקס זה סטריט וורקאוט, אימוני משקל גוף, וזה המון תרגילים שהם דורשים החזקות של הגוף בזוויות שהן פסיכיות, בזוויות שהן לא הגיוניות בכלל. ובשביל להגיע לטכניקות האלה, זה נטו התמדה. אני אומר את זה מראש, זה באמת לא סוג אימונים שהוא בנוי בשביל כל אחד. אם הראש שלך מנטלית, אתה מוכן להתמיד, אתה מוכן להשקיע, אתה באמת רוצה את זה, אתה תשיג את זה. גם אתה תשיג את הטכניקות האלה. אני עד היום מתאמן על טכניקות, שזה לפעמים לוקח כמעט 2 להגיע אליהם. וזה קשה, אבל אתה נהנה מהדרך. אתה לא מכניס את עצמך עוד פעם, וזה מתקשר לי בדיוק לכל הנקודות שדיברנו עליהן מקודם. אתה לא מתעסק בתוצאה. אתה באמת מתעסק בדרך ואתה נהנה מהתהליך. זה מבחינתי התמדה. בגלל זה גם קראתי לסטודיו שלי סטמינה. סטמינה פיט, התמדה. זה הפירוש. יש בזה הרבה עומק. כל מה שאמרת, שזה עניין של התמדה, שזה לא מתאים גם לכל אחד, ולא כל ההקצוות זמן האלה. מה שאני גם רוצה לחדד עם הקליסטניקס, אני אומר בתור אחד שמתאמן, אבל מכיר קצת את עולם הגוף נפש, קצת הרבה, וגם למדתי קצת האיצ'י, שזה לעורר אנרגיות בגוף, צ'קרות, מה שלא יהיה. וזה יותר לשלוט בגוף שלך. כן. זה לשלוט, להרגיש את הגוף שלך מלבד היופי שבדבר, מבחינה חיצונית והכוח. אתה מרגיש שהגוף שלך הוא באמת שלך. ורק מי שיחווה את זה יבין בדיוק למה אני מתכוון, ובטוח שכל אחד חווה בסיטואציה מסוימת, שהוא אולי באדרנלין, שכל הגוף שלו לרשותו. כן. אז בקליסטניק זה יכול להיות ממש שבדרך כלל, כל הגוף שלנו לרשותנו. נכון. שזה משהו, שזאת זכות שלא הרבה זוכים לה, והם זוכים לה בעבודה קשה ומתמידה. תראה, התורה של הקליסטניקס זה פיתוח גוף רק בעזרת משקל הגוף. והיופי שבה אתה עושה את התרגילים. ומה זה אני אומר יופי? זה אומר הרמת נקיות, שאתה מסוגל ליישר את הגוף שלך. שאתה בעצם אתה מתמודד רק עם המשקל גוף שלך. אין לך משקל חיצוני. אנחנו לא עובדים עם משקולות. מדי פעם שמים אפודים, אבל זה לא העיקר. 90% מזה זה אתה ומה שיש לגוף שלך להציע. וזה להשיג, אני יכול להגיד לך שזה ספורט שהוא מדהים, הוא תופס תאוצה רק, הוא קיים, אני חושב כבר סביבות 10 שנים בארץ, אבל רק ב4-3 שנים האחרונות הוא ממש תפס תאוצה, ויש קהילה מדהימה של קליסטניקס בארץ, באמת כל יום נוספים אליה עוד ועוד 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 אנשים חדשים. זה חלק גם מהמטרות יעד שלי, לפרסם כמה שיותר את הספורט הזה ולהנגיש כמה שיותר את הספורט הזה לכולם. וזה באמת,
אני תמיד אומר שזה ספורט של אלים כאלה, זה ספורט שבאמת מביא את האנשים לביצועים פסיכיים לגמרי, שהם יכולים להחזיק את הגוף באוויר ולרחף אשכרה עם הגוף שלהם, וזה יכול גם להתאים לכל הגילאים. באמת, אין גיל שהספורט הזה לא מתאים לו, כל אחד כמובן ברמה שלו. גם לעשות עליית מתח זה קליסטניקס, לא חייב רק להחזיק את הגוף בפרונט לבר או פלנץ' למי שמכיר. וזה חלום שלי שכן לפתוח את הסטודיו הראשון הזה בחולון ולתת בוסט לספורט המדהים הזה, כי באמת לא הרבה חשופים אליו, חבל, אבל עוד מעט זה יצא לאור. למה לדעתך גם לא הרבה חשופים אליו? אין מספיק אנשים שעושים את זה? קודם כל אני חושב שאין הרבה אנשים מספיק. אני חושב שכרגע בספורט הזה עצמו, המסה הכבדה שעושה אותו היא מסה של ילדים. ילדים שאני אומר מגיל 8 בערך עד גילאי 18 ככה. זה המסה הכבדה והרצינית. אני כמובן מחכה לראות מה יקרה בשנים הבאות, שכל הילדים האלה יגדלו, וחלקם אפילו יהפכו להיות מאמנים. אני עוד יותר מעודד את הדבר הזה, ומייחל שיופיעו יותר מאמני קליסטניקס בארץ. בגלל זה אני מת לראות מה יקרה עוד איזה ככה 5 שנים ברמה הזאת. יהיה פה טירוף מבחינת הספורט הזה. ואני, התפקיד שלי בקבוצות, אני מקבל כרגע רק מגילאי 18 ומעלה. הוא יותר להנגיש את זה יותר לקהל היותר בוגר. אני גם חושב שהוא עדיין, מן הסתם הוא בחיתולים שלו כרגע, כי כן המסה הכבדה היא ילדים, אבל ברגע שהם יהיו בוגרים, או שאנשים יותר בוגרים ויהיו מספיק רציניים לקחת אותו קדימה, בין אם זה לפתוח סוף סוף איגוד, לקליסטניקס, אגודה, שתרים פה את העניינים. אני יכול להגיד לך שיש באמת בחור אחד בשם אנדרי מאשקלון, שיצא לי לדבר איתו כמה פעמים, בחור מדהים, שהוא באמת לקח את זה צעד קדימה, הוא גם הגיע מאפס, נחשף לקליסטניקס, התאמן, יש לו סיפור מדהים. הוא הקים חברה שנקראת TRT, שהם מספקים גם אימונים וציוד לקליסטניקס, והוא קידם יופי ברשתות את הספורט הזה, וחלק נתנו חסויות לתחרויות שהיו בארץ. וכולי תקווה באמת שזה ייכנס, בוא נגיד ברמה להכניס את הספורט הזה אפילו למכבייה. כאילו, הנינג'ה גם נכנס למכבייה, למי שלא יודע. כן? הנינג'ה נכנס למכבייה. לא ידעתי את זה. אתה יודע את זה? לא. זה מדהים. אבל למה הוא נכנס למכבייה? כי זה היה תוכנית טלוויזיה. כי היה לו חשיפה ענקית. אתה מבין? אז אני חושב שהספורט הזה באמת ברמה ממש טובה, אם יהיו חבר'ה קצת יותר בוגרים שיקחו אותה קדימה. נגיד אני עושה את מיטב המאמצים כמובן בגבול היכולת שלי של לפתוח את הסטודיו ולקדם את הספורט הזה כמה שיותר, אבל אני מאמין שאם עוד כמה סטודיו כאלה יפתחו בארץ ויהיה בסיס מאוד מאוד חזק פה, זה יעוף באוויר. שמח, אז גם אתה אומר שיש פה בסיס של ילדים, נערים, שגודלים על הקליסטניקס ועל משקל הגוף, ואז זה כבר ברגע שהם יגדלו ויאמנו ויובילו, זה מה שבעצם ישים את זה, ואולי יפתח פה תרבות של קליסטניקס וספורט, ושליטה בגוף, שבארץ אין כל כך תרבות כזאת, בוא נהיה כנים, 2 שעתיים ספורט בשבוע, ובעיקר הייטק וישיבה מול המחשב, אתה יודע, התחום שלי נגיד קשור לספורט, אבל אני מקדם ברשת, אז אני גם בעיקר מול המחשב. עושה ספורט ועושה כושר ואין בעיה, אבל הוא בעצם בדרך לקדם איזושהי תרבות והתעוררות. דרך אגב. התעוררות אפילו באיזשהו מקום. לא הרבה אנשים יודעים את זה, וגם חשוב לי שידעו שיש לנו המון נערים, כאילו לא המון, אבל זה כמה נערים שמייצגים אותנו גם בתחרויות אפילו בחול. והנערים האלה מצליחים להגיע לפודיומים גם, למקומות הראשונים, שניים, כאילו, וזה מדהים, יש לנו באמת רמה קבועה בארץ של הספורט הזה, עוד מלפני שבכלל הוא התבסס.
מדהים לשמוע. וזה מדהים, בגלל זה אני באמת כולי בהתרגשות גם להגיד את זה, ואני כן. מחכה עוד משהו כמו 5 שנים, שהם יהיו יותר בוגרים, והם יהיו מאמנים, והם יהיו בעלי עסקים. כמובן שאני מקווה מאוד שהם ימשיכו, וזה פשוט הולך להתפוצץ. יש לנו פה באמת רמה מדהימה. אני ממליץ לכולם באמת לכתוב ביוטיוב, באינסטגרם, למי שלא מכיר, לכתוב מה זה קליסטניקס, וזה להיחשף לעולם פשוט שלם לגמרי, ולהבין שאנחנו לא בהכרח צריכים משקולות או חדר כושר בשביל לפתח את הגוף שלנו ולהתחזק, ואפילו להגיע לביצועים הרבה יותר טובים. הרבה אנשים בהלם, כאילו, אני שונא להשתחצן, אבל בהלם כאילו מהגוף שאני פיתחתי, שאנשים אחרים מפתחים, והם תמיד חושבים שאני הולך לחדר כושר, ולא הייתי בחדר כושר. Okay. המקום היחידי שהייתי בחדר כושר זה היה בפרופיט ששם הכרנו, כשהייתי מאמן מתחיל, כי אין מה לעשות, כל מאמן מתחיל עובר את איזה שנה בחדר כושר, כן? אז כן, זה ההתנסות היחידה שלי עם חדר כושר, רק כשהתחלתי לאמן שם, וגם אז את כל המתאמנים האישיים שלי שהיו לי שם, משכתי אותם תמיד למתחים ולמקבילים. נכון. המשפט בין הראשונים שאמרת לי זה פרוש מהמכשירים. פרוש מהמכשירים, כן. אני זוכר, זה היה בין המשפטים הראשונים, פרוש מהמכשירים. התבלעתי שם רק בגלל אני בחיים לא אשכח את זה, כשעברתי שם אימון קבוצה בסטודיו, בפעם הראשונה, אז אני הייתי היחיד שאמר להם, אתם לא צריכים משקולות. אתם לא צריכים, הכל טוב. חזק. יש לנו TRX שם זה היה, אפילו לא היה לי מתחים שם. יש לנו TRX, יש לנו מזרנים, ועם זה אנחנו נסתדר יופי יופי. והיה להם אימונים באמת עצימים רק עם זה. הם היו בהלם כמה כוח ואנרגיה הם יכולים להשקיע כשאין להם מכשור. הכי מינימלי שבעולם. אם לחזור איתך לתקופה רגע של הקורונה, אני פיתחתי מסת גוף מאוד יפה בתקופה הזאת, שכולם סגרו את החדרי כושר. כן, כן, שכולם סגרו את החדרי כושר, ולכולם לא היה משקולות להתאמן בבית. אז או שהם הוציאו ים כסף וקנו משקולות הביתה, המתאמנים שלי וכל המתאמני קליסטניקס האחרים בארץ, לא היה להם בעיה עם זה. הם ידעו להתאמן גם בלי תנאים בכלל. אתם לא מבינים איזה אימון אפשר לעשות עם 2 כיסאות. זה מדהים. כן, מדהים. זה באמת מדהים, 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 מדהים. וזה יתרון מאוד בולט בקליסטניק, שאתה לא תלוי באף מקום. אתה לא תלוי באף מקום. אתה נמצא בחופשה, אתה נמצא במשהו. וואלה, יש לי, לא יודע מה, מעקה, ברזל, משהו. אני יכול לעשות לך אחלה אימון עליו. ואני לא ארד ברמה. מדהים. אני זוכר איך בקורונה התמדתי והתאמנתי, ועדיין ירדתי מסה לא מעט, אם זה בבית, אם זה בגינה למטה, עם TRX, ועדיין הרגישו שזה לא אותו הדבר. אני, בניגוד לאחרים, לא פרשתי ואמרתי, טוב, שיפתחו את החדר כושר, כן. נחזור, אבל... השאלה הייתה כמו מהמאמנים שאומרים להם, יאללה, מעלים סרטונים ליוטיוב עם קופסאות שימורים ובקבוקי מים. גמר אותי מצחוק. אבל העיקר לתפוס משהו ביד, שדמה לך כאילו משקולת. לרגע הם לא חשבו על המשקל שהם מרימים. אבל יאללה, נתפוס בקבוק מים, נתפוס זה, סבבה לגמרי. זה, מפתחים פה תרבות חדשה שהיא באמת, כל מה שפחות עם גורמים חיצוניים, כדורים, משקולות, אני לא צריך חלילה נגד משהו. גם לפעמים 2 כדורים, ואני גם לפעמים מתאמן עם משקולות. אבל אני יודע שכל מה שאנחנו יכולים לעשות בעזרת הגוף שלנו, עדיף בהרבה. נכון. עוד פעם, נגיע לשם. סליחה שאני כותב אותך דרך. אגב, זה מאוד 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 חשוב לי להגיד. אין לי משהו נגד הרמת משקולות או נגד חדרי כושר, חס וחלילה, אוקיי? גם להרים משקולות זה טוב, וגם ללכת לחדרי כושר זה טוב. כל ספורט שתעשו זה מבורך וזה טוב. אתם צריכים להבין משהו אחד, בשביל שגם תצליחו להתמיד, הכי חשוב שזה תעשו את סוג הספורט שאתם הכי אוהבים. זה בסדר. גם אם זה לא קליסטניק, זה יכול להיות קרוספיט, זה יכול להיות פאוורליפטינג, זה יכול להיות הכל. הדבר שמשותף לכל זה, זה העיקר להמשיך לזוז. זה העיקר. מצוין, אז קודם כל אני רוצה גם לסכם את מה שעברנו כאן, זה ברמת זוגיות וחשיבות של דברים דומים ושונים.
דיברנו על המון דברים, לא חשבתי שנדבר דיברנו, ככה. כן, לגבי הגב, לגבי התמדה, רמת חשיבות ורמת אמונה עצמית של בן אדם, אם הוא באמת רוצה או רק מעדיף. הקליסטניקס, מאיפה זה הגיע, האם בארץ תיפתח תרבות ממש של קליסטניקס ומתי. אני בדרך כלל סומך על ילדים שהם... גם אני. בגלל מבין? זה אז אמרתי, אני אני רק מאמין מחכה שהם קצת עוד יתבגרו, ואתה יודע, כי תמיד כשאתה מתבגר, פתאום יש לך את האמביציה לקחת את זה קדימה, אתה פתאום כאילו אחרי הצבא, אתה כבר חושב מה אני אתחיל לעשות, אני אתחיל להיות מאמן קליסטניקס. זה מה שבוער בי, וזה מדהים, וזה מדהים. מדויק. ולפני שתיפתח, אני גם רוצה אז, הנושא האחרון שדיברנו עליו זה עניין הקליסטניקס, משקל הגוף, הסטמינה, ההתמדה, זה שתכנונים לא באמת יקרו בדיוק כמו שאנחנו רוצים, וזה חלק מהעניין. אני רוצה להגיד ברמה האישית לכל מי שיראה את התוכנית הזאת, קודם כל, אם אתם רוצים לקחת שליטה על הגוף שלכם, וליהנות מהגוף שלכם כמה שיותר, אם אתם מרגישים שזה הזמן, אז אני ממליץ לכם כמה דברים. דבר ראשון, לדאוג לבריאות שלכם ברמת הכושר והתזונה. עם אנשי מקצוע מותאמים שיבדקו אתכם לעומק של העומק, גם ברמה האישית כמובן, אם סובלים מלחצים וחרדות ברמה יחסית גבוהה, כי כל בן אדם סובל ברמה מסוימת, אבל אם הלחצים שלכם משתמשים בכם במקום שאתם תשתמשו בהם, לכו על זה, אתם תחומים של NLP ו-UTP ו-CBT ומה שלא יהיה. לגבי הבחור שאתם רואים כאן, באזור המרכז, אני בתור חבר טוב שמכיר אותו 6 שנים וגם משתף איתו פעולה ועובד איתו עד היום, יכול להגיד לכם שכל מי שמגיע לאור לא עוזב אותו, אני אומר את זה מהלב, אני גם ראיתי את זה מקרוב. אז אם גם חשוב לכם אווירה משפחתית ואישית טובה, בנוסף למקצועיות, עצה ממני להגיע לבחור שכאן, אני אומר את זה מכל הלב, וקחו את כל התכנים שיש לכם כאן, למקום שלכם, בזמן שלכם, אני גם מבטיח לכם שאם הרגשתם שקיבלתם ערך והוא עדיין לא מספיק גדול, יכול להיות שבעוד חודש או בעוד שנה, הוא יהיה מספיק גדול, כי הכל תלוי בסיטואציה שבה אנחנו רואים את הדברים. אותו דבר חבר'ה, גם מבחינת הקורס פה של לירון יצר, הוא תמיד אומר שאני והוא יצרנו את הקורס, חשוב לי להדגיש, אני הבאתי את הפן המקצועי בתור ספורט תרפיסט. לירון זה באמת המוח הגדול מאחורי כל הקורס והבנייה שלו ואיך הוא ייראה, כי זה משהו שלא הוא נגע אישית, זה משהו שהוא אישית חווה את הדבר הזה של ההיפרקיפוזיס, ולא זה פריע גם ברמה האישית. וכשבן אדם בא ועושה משהו מהלב שלו ומהניסיון שלו שזה מפריע לו, אין דבר יותר טוב מזה. הוא באמת יכול להבין לקהל לקוחות שלו את הכאב שלהם, והוא תמיד מדבר איתי על הלקוחות החדשים שמצטרפים לקורס, ועד כמה בשיחות אפיון הוא מבין את הכאב שלהם, וזה משהו שבאמת מדהים בעיניי, מדהים שקיים לזה קורס אונליין ראשון, שהוא פשוט יכול להיות נגיש לכולם, ולבחור את הזמנים, וגם לעשות את האימונים הקטנים האלה בכל מקום שירצו. באמת, בתור ספורט תרפיסט אני אומר, זה קורס פשוט מבורך, וזה מדהים שסוף סוף מישהו באמת הרים את הכפפה הזאת, והעלה את הנושא הזה לאוויר. תודה רבה, אני גם אגלה סוד, הסיבה העיקרית שפתחתי את כל התוכנית והעסק הזה, זה כי ידעתי שאם לא אני, אף אחד לא פותח דבר כזה, ושמתי בצד את החלום הכי גדול שלי, שהוא קשור לתחום הקולנוע ואומנות, חלק מזה אתה גם ראית, וזה גם מתממש בסוף, פשוט קצת יותר מאוחר, כי ידעתי שאם לא אני, אף אחד לא עושה את זה. לא לכולם יש מושג כמה זה מבוא. קודם כל בן אדם חווה הישגים בחיים שלו, חלק מטשטשים אותה ומנסים לשכוח אותה, מסיבות מסוימות, אבל כל בן אדם עבר התגברויות גדולות בחיים שלו. אני יכול להגיד שאגב, זה היה הספתח לדברים אחרים שהתגברתי עליהם בחיים, אם זה בעד בחילות שסבלתי ממנה, אם זה צורות התנהגות מסוימות ודפוסי התנהגות שהיו לי, שזה אגב הדבר הכי קשה. להתגבר, בן אדם שמתעצבן מאוד מאוד מהר, בצורה של אינסטינקט ממש, מתפרץ וצועק, והייתי שם. היום אני לא קרוב לשם, כאילו זה כבר לא היה בי.
זה דברים שאנחנו לא מאמינים, אנחנו ישר זורקים, זה מי שאני. אבל אנחנו לפעמים שוכחים שזה כי ככה קבענו, או אולי משכנו את זה מהמשפחה, או מדמות אחרת, ומסתבר שאפשר. כמו שאמר בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, אתה הבוחר מכולם. ועם זה אני רוצה להגיד תודה קודם כל לך, אחי. תודה לך. תודה לאור, על תוכנית ראשונה ובטוח לא אחרונה. היה מדהים, באמת. פייר, זה היה משחרר מאוד. ממש. ואני מזמין אתכם לראות בעוד תכנים, אני מבטיח, אור יהיה פה גם, אז עוד חודש וחצי. אנחנו עושים את זה בתדירות של בערך פעם בשבועיים. יש לי גם להביא קצת את אדיר, אולי את אסף נביא. אדיר, אסף מדהימים. וזהו, עם זה אנחנו נתקדם, תודה רבה, תמיד תלכו בדרך הישר. יש לכם, אני תמיד מאמין באנשים, ויש לכם את כל המשאבים כדי להצליח, ועם זה נסיים. תודה רבה. תודה רבה. ובהצלחה, אחי. תודה רבה, אחי. זהו. מה, מדהים, לא? אני ממש נהנתי, שתדע.